לפני שנתיים, ממש עוד מעט אנחנו חוגגים שנתיים, אם לא כבר חגגנו. ומאז אנחנו חשופים למתח הגואה בעיר, ובעיקר סביב נושא הדיור ולבריונות האלימה של כאלה שמגיעים מבחוץ ומנסים לערער את יחסי השכנות הטובה שהתקיימו פה הרבה שנים. לפני חודשיים זה הגיע לשיא עם שריפה של מסעדה ברחוב יפת וריסוס של כתובות נאצה בבית הקברות פה הקרוב אלינו, ואנחנו כמו רבים אחרים נחרדנו. אנחנו שמחים מאוד על ההזדמנות הזאת להביע שוב פעם, כמו שהבאנו לפני חודשיים, את ההתנגדות שלנו למעשים האלה. ואני רוצה להזמין עוד אור גדול ביפו, את פאטמה חלאווה, שהיא ילידת ותושבת העיר ופעילה חברתית, הייתה מאוד עסוקה בקיץ, עדיין עסוקה. בבקשה. אז אני התחלתי. התבקשתי לנאום בטקס חנוכה למרות הבורות המוחלטת שלי בחג זה, ולכן שאלתי חברה יהודייה על מהות החג. בגדול הבנתי מההסבר שמהותו של חג זה היא ההתעקשות לשמור על תרבות מסוימת מול ניסיון של תרבות אחרת לשלוט בה. כלומר, ובמילים אחרות, לכבד תרבות האחר, שפה, סמלים, דת וכיוצא בזה. אני אעיר הערה קטנה ואני אמשיך. הייתי שמחה מאוד שההזמנה, לא הייתה בערבית גם, היה יותר טוב. יפה מאוד שישנם טקסים שמגנים את אירועי תג מחיר, שוב. יפה מאוד שישנם טקסים שמגנים את אירועי תג מחיר, ויפה מאוד שישנם קולות שפויים שרואים בתג מחיר כאור אדום מהבהב. תפקידם של האנשים עם הקול השפוי זה לרדת לרחובות, להשתתף בהפגנות ולהשמיע את כולם. אך לצערי אנשים אלה לא יודעים לרחוב ולא מרגישים אותם. חלקם עוזב את הארץ, חלקם האחר יוצא מהשדה הפוליטי, וחלק גדול אומר שלא יכול להיות יותר גרוע. אבל לצערי ולצער כולנו, הגרוע ביותר עוד מחכה. אם לא נצא לרחוב, אם לא נשמיע את הקולות הקוראים לחיי שותפות, שוויון וערכי אדם, שכן רב תרבותיות היא ברכה לארץ זו. מאוד חמור בעיניי המצב שהגענו אליו. הוא חמור מאוד ואנו צריכים להפנים את זה. וחמור מזה שהגענו למצב בו אנו צריכים להגיב על פעולות תג מחיר. המצב הינו מצב מאוד מסוכן ואל לנו להקל ראש בעניינו. אם המשטרה לא הייתה עסוקה באמת אין דוחות חנייה ותקיפת נערים בלילות והייתה עושה את עבודתה האמיתית שכוללת בין היתר לעצור ולהעניש אנשי תג מחיר, סביר להניח שלא היינו מתאספים היום, או שלפחות היינו מתאספים לחגוג ולא למחות. מאוד מפתה לעשות אירועים וטקסים שקוראים לחיי שותפות ושלום ומגנים את הגזענות וגזענים, ונחמד להסכים עם קלישאות שלום ודו-קיום. אך אנו צריכים להבין שפעילות מתמשכת, אינטנסיבית ומהותית היא הפתרון לבעיה. טקס זה מתקיים במרכז פרס, בניין נחמד מאוד, הפונה לנוף ים מדהים. צמוד לבניין זה יש בתי קברות שחוללו בפעולות תג מחיר. במדרכה ממול עשרות משפחות שחיות תחת איום של צווי פינוי, הריסה של בתים, וזה יהיה תג מאיר אם המרכז יוכל לקבל חלק גדול יותר בעזרה למשפחות שחיות מסביב ולהיות חלק יותר פעיל מסביבה שלו. מה שהבנתי מאמנון שאתם עושים את זה. תודה. יפו העיר ידועה מאז ומתמיד כעיר שמקבלת את הזרים בסבר פנים יפות. תושבי הידועים בסובלנותם ובנעימותם, וחבל לי שכולנו נאבד את יפו, יהודים, ערבים, נוצריים ומוסלמים, כמחיר של התעקשותנו להסביר מי היה פה קודם, מי הדת הנכונה ביותר, ומי הלאום הנעלה או נעלה, לא יודעת מה אומרים. מקווה שכולנו נתעשת ונבין שאין לנו פתרון אחר חוץ מלחיות ביחד בשוויון מלא ובהרמוניה, כך שארץ הנביאים תהיה אכן קדושה בערכי אדם. שיהיה לנו חג חנוכה שמח ומולד שמח. תודה.